Madonna. On a pris le sang. Là, squad him. Shit. יונתן, איזה משחק אתה רוצה? ככה, תן לי משחק. איך אתם תמיד יודעים שאני בלייב? רק מתחיל לייב, בום! שלושה ילדים מהכיתה. יש לי בלק אופס, יש לי וורד את וור, כאילו אם זה בבלק אופס אז זה זומבים, יש לי בלק אופס זומבים, וורד את וור זומבים, כי המונטיפלר מסריח, יש לי אוברוואץ' ויש לי פורטנייט. ונייד פור ספיד. הפעלת את הפעמון. אתה יודע, החלפתי את המקשים לקומבט פרו. אני עכשיו מלך. את פור ספיד ופורטנייט. מה הקשר? אבל מה לשחק עכשיו? כאילו, אני בעד פורטנייט. כאילו, לא כל כך בעד פור ספיד. תראה, קיבלתי רק זה, קיבלתי גליידר חדש. וגם פיקקס חדש. כן, למה לא? זה נחמד. בן אל, אתה יכול ללמד אותי? פאק! יש. איזה מלך, איך התחמקתי לו. כאילו... שמע, מה זה יוטיובר? זה נחמד, כן, לא, אני לא רוצה עכשיו להתחיל לראות סרטונים וזה. המדריך של בן אל הסאבים. אני אשמח ככה לעצות ככה מיוטיובר מצליח. בלו פאקס בכבודו ובעצמו. שמע, אין לי כוח עכשיו לערוך וזה, גם אין לי את הזמן. אבל לייבים זה כאילו נחמד. לא, אם נראה שזה יצליח וזה, אולי אני אמשיך. מה זה לעשות בוטים יונתן? וואי, לייבים, פאק. לא רוצה לעשות צו פורסה, אבל אני לא רוצה להיות גייז. פאק. לאגים. לא קפץ לי. לא רוצה לשלם בשביל סאבים. אני רוצה להשיג את זה כמו שצריך. אני רוצה להשיג את זה כאילו בהשקעה. לא רוצה כאילו, אתה יודע, לשלם בשביל שזה. אני רוצה להשיג את זה בזכות עצמי.
اخي قبلت جيم بيكك خلاص. كان ما عنده مش هني شلون مستمع ثالثي بريك مو بين ماك زي ما كوري خبرين كان بلو فاكس زي زي اني لو يبكي زي لو يكره لا قلت لك اني لو يكره مو بين لو يكره ما كوري خبرين كخ فيس كان لكولام و سامي موزيكا של סטטיק ברקע. זה עם הבטל פאס. אני אראה לך אחרי זה. תראה, שיניתי את הכפתורים, תראה. בדרך כלל זה על זה, ועכשיו אני על קומבוט פרו. זה, אז אמרתי לך, אתה משלם 50 שקל בשביל באטל פאס, ואז כשאתה עולה כל הזמן טירים באטל פאס, פעם, עכשיו זה 100 שקל, פעם זה היה בהנחה, אני קניתי את זה שזה היה 50 שקל. זה שאתה כזה, באטל, זה, אתה קונה את זה, ואז זה, נכון, יש טירים מתחת לרמות. אז זה כאילו, ככל שאתה עולה טירים, אז כל טיר זה מביא לך משהו אחר. אז בטירים שאני עכשיו, זה הביא לי את הגליידר החדש ואת זה. יש לי גם, תכלס אין לי, יש לי את הציוד, אני יכול לערוך דרך הפלייסטיישן, יש לי מיקרופון טוב, יש לי את איך כמו זה, את הזמינות של טרטל ביץ'. המקשים, נגיד, בסטנדרט אתה מחליף את בין הרובים במשולש וכל מיני דברים כאלה, אבל בקומבט פרו אתה מחליף ב-L1 ו-L2 ואיך שאתה מתכופף וכל הכפתורים, איך שאתה מחליף חומרים, כמעט הכל. אין מישהו יתנתק פה. וזה שונה, כי הייתי צריך להתרגל. למה החלפתי? אתה יודע מה זה דאבל פאמפ? נכון, יש שני סוגים של שוטגן במשחק. יש אחד שיורה לאט, ויש אחד, הנה. יש את זה, שזה יורה מהר, ויש אחד שזה יורה לאט. אז אם אתה שם שתיים שיורים לאט, אז אתה נגיד יורה, מחליף, יורה, מחליף. אז זה עושה מלא דמג' וזה מהיר, כאילו. אז זה משתלם יותר. Oh my God. הנה נגיד, הוא עשה את זה, ראית איך הוא מחליף בלי נשקים? אבל למה יש לי לאגים? הנה תראה, אתה רואה? זה מה שאתה מקבל בדרך כלל, כל מה שלמעלה זה מה שאתה מקבל בדרך כלל, אבל אם אתה קונה את הבטל פאס, שזה היה לשני, אז אתה מקבל מלא דברים, כל הדברים האלה.
לתור שיש לי 750 V-Bucks. מה זאת אומרת בגלל שיש לך פלייסטיישן? פלייסטיישן זה לא טוב, מה לא טוב בו? נו, הנה, בדקת את הדגם? ללפטופ שלך? גם איך שפותחים את המפה, זה החלק הכי קשה, לדעתי. ובגלל כותבים בלי יוד, סתם שתדע. ואתה גם מקבל עוד צ'אלנג' עם הבטל פאס. בטח שאני יכול להריץ את זה על 60 FPS בפלייסטיישן. שתדע שאני יכול. חבר שלי אמר לי אתמול. לא, 10 HP, יואו. אתה גם רואה את זה בלאגים? לא, אבל הוא יכול להוריד... הוא יכול. אני יודע אותו איך שאפשר לעשות את זה. חבר שלי אמר לי אתמול, אם אני יכול, כאילו, אם אני ארצה אני יכול. יאללה, יונתן, תבחר מקום. מי בא טילטד? ככה רומז. יונתן, בוא ננסה לנצח את זה, נקדיש לך את הניצחון. אתה יודע ממש בא לי אוברוואץ'. יש לך אוברוואץ', יונתן?
Ganz allein hinter den Menschen. Also, Paar. Nice. Don't worry. Be happy. צהריים טובים, כוש גיימינג. אהלן אהלן. Don't worry. Be happy. מיכל, מה מיכל החלפת את הצפרדע? חזק ממני, זה פשוט הרקט. שתי מתקיטים. וואו. אני מושג מה. לא, אני לא אקח את זה. שלום, או, גם קרזי פילד הגיע. ממש חוגגים פה. זה אפס אני. איי, לאגים. אם לא היה לי לאגים, אומייגאד. אומייגאד, מה זה אמור להיות?
תגידו, עשיתם את העבודה במורשת כבר? אני שם שאיף שלך כבר העיריות שלך פגעו פה ולא עשו לו כלום. כן, נכון, זה גם נכון, לא יודע, זה בגלל הלאגים. כאילו אין לי מה לעשות. כדאי שאני אתחיל לרוץ. כאילו אני לא יכול לשנות את זה. בסדר, הרגתי אותו. כן, אני גם צריך לעשות היום. Don't worry. Be happy. זה כזה מפגר, זה ממש לא מעניין אותי. מה אתה רוצה גוי? מה? Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. יונתן, מה, איך קוראים ללפטופ שלך? כאילו, מה הדגם? כאילו, אין לי לאגים, רק שמתחיל כאילו יריות וזה. נהיה לי לאגים. אתם יודעים שנגיד, יש פה ריצה אוטומטית, נגיד. היי. לא נחמד מצידו. זה לא בונה לי. מדהים. יונתן, אתה פה? לא, לא נראה, לא נראה לבוא פה באמת. בוא נראה כמה זה, אני יכול לשנות. טויקי! נראה לי לייב הבא אני פשוט אוריד את האיכות. רק אם לא עשו 480, הם עשו 360 אבל לא 480. זה מפגר. כאילו אין באמצע, יש או 720 או... תגיד רן, מה אתה עושה עם החיים שלך? כלום. כן, בערך. כאן לך תהיה מפורסם. תעשה מה שבנל עשה, תראה. הלך לו. אין מישהו בעולם שלא מכיר את פלופקס. ביקום. אני אומר לך, אפילו חייזרים מכירים את פלופקס. יש עוד גם.
תראה איפה בלופקס עכשיו ותראה איפה אתה. תלמד. כאילו לעשות שטויות בקניון, לא. אל תעתיק ממנו, תביא יותר טוב, תהיה מעליו. תמשוך צופים. תעשה שטויות במרכולית. לך לוויר הצ'אט, תיצור מים, תהיה מלדיאחדר. יש פה מצלמה. בטח רוצים לתפוס את בלופקס, אתה יודע. כבוד. רק מאיפה ירו עליי? אני הבנת את הפוינטה? אתה לא צריך להיות כמו בלופקס, צריך לעבור רמה מעליו. הבנת? לא, לא שטויות בקניון. אה, וואו. וואו. פשוט, בא אליי בבק. שמעתי אותו. איך הוא הכתיא את זה אבל? השטויות והוא מקרר, כן. לא, לא. תעשה... שטויות במכונת כביסה. זה ידעית. אני אומר לך, תעשה שטויות במכונת כביסה לפני שבני לשמוע את זה ו... יעשה את זה. תקדים אותו. יש איזה דילי, יש איך דילי יחסית גדול. אין, אתה רוצה לראות Overwatch? הוא איבד 45 שחקים. לא, לא, איזה מת? עובר ראש חי, נושם ומכונת הנשמה. אוברוואץ' מת פעם, כאילו, אני אומר לך, הוא חזר לתחייה, בחור. מי אמר לך את השטויות האלה?
אה, כן, אוברוואץ' פעם היה גרוע, כאילו. לא יודע מי אמר לך את זה, אבל תהיה בטוח שמישהו אמר לך את זה, הוא לא משחק אוברוואץ'. אה, אז אתה לא משחק אוברוואץ'. אם אתה משחק אוברוואץ', אז תמיד מרסי משחק. לא מסריח, אבל תמיד מרסי כנראה. יש פה ריות ואהבה. שטויון בלייב של תום עורבות זה מת יוצא מכלל שליטה. רק בנאל יכול להוציא דברים מכלל השליטה. אני עוד לא שם. את האמת אין טייסר ולוסי יומיין אבל בסדר. שקט? מעכשיו אתה מין. מי עושה מסריח? מי החליט? אני. למה? כי אני מלך. אבל אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? שאני לוסיו מלך. אני לימדתי DPS טנקי לשחק. מה הרנק שלך בכלל? די, נו, שוב אנשים בונים ככה. יו. מה, וואט דה פאק? לא, וואי, מפתח יריתי. אני גולד. יופי, בוא, אני לא מבין אותך איך משחקים אוברוואץ'.